איך זה להיות עץ? דתיה בן דור, אייר איתי בקין. פעם שאלתי עץ, איך זה להיות עץ? אתה בוודאי מתלוצץ, אמר העץ. לא ולא, אמרתי, ברצינות גמורה. זה טוב או רע? רע? תמה העץ. מדוע? ולא אכפת לך שאתה תקוע כל השבוע? אינני תקוע, אני הרי נטוע. ולא מתחשק לך לפעמים ללכת לבקר חברים, או לראות מה נשמע במקומות אחרים? אין לי כל צורך לנוד ולנוע. ציפורים מזמרות לי באופן קבוע, פרפרים לי נושקים, מלטפת הרוח, ולנגד עיניי כל האופק פתוח. ובלילה, כשכולם ישנים, אז מה? בלילה אני מאזין לדממה, ושומע איך נושמת האדמה, איך פירות מבשילים, איך יורדים הטללים, ובתוך ענפיי ישנים גוזלים, ואני שומר על שנתם. אני אוהב אותך עץ, אמרתי, והלכתי אל גני, ונתתי לי עץ מול חלוני.